לפני שנדבר על פרשת שמיני, אז התחלנו לדבר על זה שיש יש בעצם כל מיני מקומות שהם שמוסים כל מיני דברים שהם קרובים, נקרא לזה, לזרם של היהדות, אבל הם לוקחים אותו באיזשהו זווית, נקרא לזה, באיזה כיוון או זה. יש איזה כל מיני הסברים, כל אחד יסביר מסיבה אחרת למה זה ככה, ומה היתרונות ומה החסרונות. אבל רציתי להתייחס לנקודה אחת, כשהעליתם את זה, נקודה אחת, שבעצם יש כאב מאוד גדול, של פער מאוד מאוד גדול הרבה פעמים, בין מה שאנחנו תופסים בחיצוניות, בהלכות, במצוות וכדומה, ובין מה שאנחנו מרגישים שהנשמה רוצה מצד הפנימיות, או מה שהנפש שלנו רוצה. שבסך הכל בנאדם רוצה חיבור, והוא לפעמים מסתכל ואומר, טוב, אני לא רואה פה את החיבור שלי, אני לא רואה פה איך אני... זה נראה לי משעמם, נראה לי שהטקסט הוא ככה, וזה נראה לי לא דמוקרטי, או כן, או כל מיני... וזה לא מסתדר לי עם כל מיני דברים, ואז, ואני רואה פער כזה, אז אני מנסה להמציא משהו שייתן לי מענה מסוים לחיבור שאני רוצה, והסתדר לי עם עוד כל מיני חלקים. זאת אומרת, במקום לראות אולי אני צריך להשתנות, מכל מיני סיבות וכל מיני דברים, אני רגיל לשנות את הנקודה החיצונית כדי שהיא תתאים למה שאני חושב שהיא הנקודה הפנימית. עוד פעם, יש לי שאיפה פנימית טובה ואמיתית להגיע לטוב, להגיע לטוב, להגיע לקדושה, להגיע לרוחניות. אוקיי, אז אני מסתכל עכשיו בחוצה, ואני רואה משהו בחוץ, ואני אומר, הדבר הזה, כמו שהוא, הוא נראה לי חיצוני מדי, נראה לי לא מחובר למה שאני באמת רוצה להגיע אליו. אז יש כמה אפשרויות. אתה מדבר על הדת כשאתה אומרת על הדבר הזה, נגיד, כשאתה על כמו הטקס הזה שהיינו פה? כן, נגיד, למשל. כן, התייחסתי לזה. כן. אז בן אדם אומר, אני אדע לכם דוגמה, אני אגיד את זה בצורה קיצונית קצת. בן אדם, אני אספר לכם מה עשינו. בגיל 16 בערך, פתאום היה לי איזו הברכה, הבלקה, שאני הולך לבית כנסת ביום כיפור. אתה יודע מאיפה, אני משפחה של 4 דורות חילונים, זה משהו נדיר בעם ישראל, מהשאריות ההשכלה, שואת ההשכלה שהתחילה לפני השואה. אז אמרתי, אני הולך לבית כנסת, ואני חושב שאפילו כזה, מצאתי איפה בתורה, בזה, הלכתי עם בגדים לבנים, ועם איזה כפכפים שלא זה, וכאילו, ממש, ונכנס לי לזה ממש בעניין, הייתי ממש בעניין של הקדושה של יום כיפור. ואז הגעתי איזשהו בכנסת, איזשהו מקום, לא משנה איפה, והיא לא היה מקום להיכנס, ואמרו לי שהכיסאות עולות לא זוכר כמה, וזה, ואז כשעמדתי כזה וזה, שמעתי אנשים שהם היו עם כיפות וזה, אז הבנתי שזה כאילו דתיים ששמעתי עליהם כל החיים, וזה. זה היה נשמע כאילו שמוכרים נדלן, או משהו על השטחים, הגוש הגדול, וזה, אתה יודע, זה משהו נדלני כזה. זה היה... אני לא אגיד לכם באיזה שכונה זה היה, אבל זה היה... מגדות הירקון צפונה, ולפני הקו של מחמורת, משהו באמצע, יש שכונה באמצע. אז שמעתי אנשים שמדברים על כל מיני דברים של נדלן, וגם לא יודעים לי ממש להיכנס פנימה לכיסא, כי זה עולה כסף, כי לא קניתי בראש. ובכלל זה היה נראה לי מאוד חיצוני כזה. אז מה עושה בן אדם שנתקל בכזה דבר? או שהוא נוסע להודו, זה היה הבחירה שלי, או שהוא מקים בכנסת חדש, שהוא קורא לו הבית כנסת המחובר היפה. בית השם. בית השם הזה. והוא מתחיל למצוא לעצמו כל מיני דברים שנראים לו שככה זה יהיה טוב. כן? הוא אומר טוב. זה נראה לי נקודה, הוא מסתכל על האחות ואומר, טוב, ההלכה הזאת לא מוצאת חן בעיניי. למה? כי לא יודע, אני לא אוהב לאכול בשר ואני לא יודע מה זה, אז אני משנה את זה ככה. עכשיו, ההלכה הזאת עם הגברים והנשים זה לא נחמד לי, אני רוצה שהם יהיו ביחד. למה? כך, כי זה, יש לי דודה שהיא זה, ו... ואני רוצה שאנחנו נשב כולם ביחד. טוב. הוא יכול לשנות לעצמו כל מיני דברים שנראים לו שהוא יוכל יותר להתחבר בהם. ועוד פעם אני מדגיש את זה, זה מאוד חשוב להבין, והסיבות שלו מן הסתם הן מאוד טובות. הוא רוצה להתחבר, הבן אדם, הוא או היא, לא משנה, רוצים להרגיש קשר. אז או שהוא בורח מזה, זה היה הפתרון שלי באותו זמן, כי אמרתי, זה לא זה, זה לא... אני רוצה רוחניות, וזה לא פה. פה מוכרים נדלן, זה בטח לא עניין. או שיש הרבה אנשים אחרים שמה שהם עשו, זה שהם הולכים
לכיוון של אני הולך עכשיו להתאים את הדברים למה שנראה לי. אני עושה את הדברים שנראים מה שנראה לי. אני משנה את ה... אני לא משנה את מה שאני עושה לפי מה שנראה לי. זאת אומרת, אני לא אומר, טוב, אני מבין שזה ההלכה נגיד, אבל לי לא מתאים לעשות את זה. אז אני עושה את מה שאני חושב. אלא אני אומר, הפער הזה הוא כואב ומפריע, אז אני עכשיו אשנה משהו. אז אחת האפשרויות היא לשנות את ההלכה. כדי להתאים מה שאני נראה לי שהוא טוב. אבל אחת האפשרויות, אבל האפשרות אחרת שאנחנו בדרך כלל לא בוחרים בה, כי היא יותר כואבת ויותר קשה, זה להגיד ככה. לי שאיפה להגיע לטוב. לי שאיפה להגיע לחיבור הרוחני. אני רואה פה משהו שהחלק החיצוני שלו, אני לא מתחבר אליו. ואני לא מבין אותו. אבל אני רוצה לבדוק את זה. אני לא יודע אם זה נכון, אני רוצה אבל לבדוק את זה. וזה כואב, כי יש פער. כי בן אדם הולך לבית כנסת, והרבה אנשים שמנותקים. זה המצב, כן? אני לא רוצה, ככה, מה שנקרא, to discourage מישהו מלך לבית כנסת, לשכנע מישהו לא ללכת, אבל המצב. פעם מספרים שהרב קרליבך, הוא כתב באיזה עיתון בארצות הברית, הוא כתב על הביטניקים, על הפריקים, על כל החבר'ה שזה. אז הוא אמר להם, הוא אמר להורים שלהם, הוא אמר, הסיבה שהם לא באים לבית כנסת שלכם, זה לא בגלל שהם פריקים זה, אלא בגלל שהם באים, הם רואים שאתם מתים, אתם לא מתפללים לך, אתם נראים כמו... הם באים אליכם, הם באים לבית כנסת, הם רוצים, הם פשוט, הוא אמר, הם פשוט נשמות כל כך גבוהות, שכשהם באים לבית כנסת שלכם, בכלל לא מרגישים את החיבור, אז הם לא רוצים להיות שם. אז מה עושים? זו שאלה מאוד רצינית, זו שאלה מאוד כבדה, כי יש כאלה שבכלל לא מחפשים את החיבור. לפחות שאו שהם הולכים לכנסת, או שהם לא הולכים לכנסת, זה לא הולך להשתנות. או שהם, לא יודע מה, נמצאים בעבודה שלהם וזה, ולא מעניין אותם לבוא לבית כנסת. או שהם הולכים לבית כנסת, ולא מעניין אותם שיש שם משהו, כן? יש... זה סוג אחד של אנשים, אז עליהם אין מה לדבר כרגע, זה לא משנה. מה שנדבר עליו זה אנשים שכן רוצים חיבור, שכן מחפשים את הנקודה הרוחנית. אז מה הם עושים? זאת אומרת, אפשרות אחת שלהם זה לברוח. הם לא יקראו לזה לברוח, אבל למצוא רוחניות במקום אחר, או לא יודע איך שתקראו לזה. אפשרות שנייה, זה לקחת את הפנימיות, ובחיצוניות לעשות מה שאני מתאים לפי ההבנה שלי, לא לפי מה שקיבלתי, סליחה, במסורת מהחכמים, אלא לפי איך שאני קולט את הדברים עכשיו. הבעיה בזה, אחת הבעיות בזה, זה שמי אמר שאני יודע איך דברים צריכים לראות ממך חיצונית? ומי אמר שאני מבין מה העומק של המצוות? אני מדבר לעצמי, כן? מי... ואז מה שקורה זה שבגלל שעושים את זה ופספסים בהבנה שלי, בידיעה שלי, בהבנה שלי, מפספסים את הפוטנציאל הגדול של המצוות המעשיות עם העומק הרוחני שלהם. מה זאת אומרת? בסך הכל, נגיד פורים, דיברנו על פורים, קריאת מגילה וכדומה. בסך הכל בפורים יש, בפנימיות כתוב שבפורים יש אור רוחני כל כך גדול, שהוא מאיר בכל המדרגות, והוא ממש כזה... לא, עכשיו אני לא אעשה פרומו לפורים, זה ייקח שנה עד שנגיע לשם, אז אני לא אעדיק אותך למתנד על פורים, גם פסח. פסח. אני מתחיל לעשות הכנות לסדר. נכון. אולי נדבר על זה טיפה. בכל אופן... אם אני מבין שהעניין הוא לא חיצוניות והעניין הוא לא פנימיות אלא העניין הוא גם חיצוניות וגם פנימיות, זה מתחיל לקרב אותנו לנושא של השיעור שלנו היום, בעזרת השם. אם אני מבין שעניין הוא גם עולמות רוחניים שכמה שעולים למעלה אז יש איזה משהו שנפתח, כן? זה העולם הזה הוא עולם שיש בו חומר, ולכן הדברים הם מאוד ברורים. זה בשר כשר, וזה בשר לא כשר, או זה דבר שלא מתערבבים בו, וזה דבר שכן מתערבבים בו. כשאתה מתחיל לעלות למקומות רוחניים מאוד מאוד גבוהים, אז אתה אומר, לא משנה, הכל אחדות, מה זה משנה? יש איזו בחינה של משהו שנכון שם. הבעיה היא... נקודה שנקראת ערבוב של עולמות. מה זאת אומרת? אם אני אקח
את הדברים המעשיים של העולם הזה, וינסה לנהוג לפיהם בעולמות הרוחניים, אז אני עשיתי משהו שהוא לא נכון. לקחתי משהו שצמצום מסוים שנכון לעולם הזה, ולקחתי לנקודה רוחנית שהיא לא נכונה, וגם הפוך. אם אני הולך לנקודת האחדות, למשל, הכסף שלנו הוא דבר מאוד מצומצם. מה זאת אומרת? הכסף שיש בכיס שלי הוא שייך לי, והכסף שיש בכיס שלך הוא שייך לך. עכשיו, אם אני אתחיל ללכת לעולמות הרוחניים המאוד גבוהים, שדרים שכל זה מאחדות בעצם, בהכרח כל הכסף הוא לא שייך דווקא לי או לך, כל מיני את השם, נכון? זה כל מיני. ואז אני פשוט אבוא לכיס שלך, בזמן שאתה יושב, שאנחנו חושבים ומדברים פה בשיעור, אני קם מהמקום שלי, תדמיינו לכם את זה, אני קם מהמקום שלי, הולך לכיס של קובי, מתחיל יוצאים שם שטרות, הוא יושב כזה עמום, הוא אומר לעצמו, מעניין מה הולך לקרות פה, זה בטח איזשהו משהו מאוד עמוק שהולך לקרות, אני סופר את השטרות, שם אותם בתוך הכיס שלי חס ושלום, מי יושב פה, וממשיך את השיעור. קובי יושב עמום, הוא לא יודע מה, לא נעים לו זה, ואז מישהו אומר לי, סליחה, מה עשית? לא, התחברתי פשוט לאור רוחני מאוד גבוה. ובאור רוחני הזה זה בחינת אחדות, שאין נפרדות בינינו, אנחנו רק באני, רק באגו שלי זה נפרדות, אנחנו אבל למעלה אנחנו, זה הכל, והמקור של הכסף זה מהשפע הרוחני, ו... עכשיו, הדברים האלה נשמעים כמו בדיחה, כי זה מאוד גס החיתוך הזה, כן? אבל זה מה שאנחנו עושים הרבה פעמים. בן אדם אומר, מה זה משנה עכשיו, הפרדה, נשים וגברים, שיהיו ביחד, במילא הרי באחדות זה הכל אותו דבר, שורש הנשמות בכיסא הכבוד, כל הנשמות ירדו משם, אז זה לא... מה אתם עושים? אבל החכמים יודעים אותם בהלכה, שיש דברים בתוך העולם הזה שהם מאוד מתפרטים, זה עולם של התפרטות, זה עולם של שניות, זה עולם שבו יש משמעות מאוד גדולה להפרדות, יש משמעות מאוד גדולה שעל ידי ההפרדות יש אפשרות לעלות לשורש יותר גבוה. למשל, בעולם מסתכל על חוטי מתח גבוה, אתם מכירים את זה? יש קטע כזה שכשמסתכלים על עמודים של מתח גבוה, של חשמל של מתח גבוה, יש בין כל מיני כאלה כדורי פלסטיק כאלה וכל מיני... מה זה? כל מיני הפרדות של החוטים, כל מיני ציפויים כשזה מגיע לטרנספורמטור, זה מגיע עם ציפויים כאלה, ואני מסתכל ואומר, מה זה כל ההפרדות האלה? בסך הכל, המקור האנרגיה זה דבר אחד, תוריד את העיגולים האלה, תוריד את הפלסטיקים, תוריד את הכיסויים, תן לנו... תן אור, מה אתה מתחיל עם הדברים האלה? אז אתה אומר, לא, אי אפשר. אז הוא אומר לך, תקשיב, לי יש, לבן שלי יש רכבת חשמלית, 5 וולט. אני לוקח את החוטים, אני אפילו מחזיק אותם לפעמים כדי לחבר לו את זה, ולא קורה לי שום דבר. אני מוריד את הכיסוי של הפלסטיק והכל מסתדר לי. אז אני אומר לך, תקשיב, זה 5 וולט, וזה אני לא יודע כמה, יש 1000 וולט, יש כל מיני מהלכים שמעלים את זה, כדי לשבור את ההתנגדות, מעלים את הוולטים. פה מדובר, לא יודע, יש קווים בארצות הברית, לא יודע, של 400,000 וולט או 20,000 וולט, קווים כאלה של אינטרסטייט. אי אפשר, אתה תוריד פה את הבידוד, הכל פה יתפוצץ. אז אחת הבעיות שלנו, שאנחנו מערבבים דברים. והערבוב הזה גורם לנו לזה שאנחנו בעצם לא מקבלים את, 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 את הכוח הרוחני הפנימי האמיתי שלנו, אנחנו מפסידים את זה שאנחנו אומרים, בוא נעזוב את הדברים כמו שהם אמורים להיות מבודדים ומסודרים. אז זה היה מין איזו הקדמה כזאת שמסתבר שהיא מאוד מתקשרת לשיעור שלנו, כי זה בעצם מה שקרה בפרשה שלנו. אפילו לאנשים גדולים מאוד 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 שקראו להם נדב ואביהו, שהם היו הבנים של אהרון הכהן, מבחינות מסוימות יש שומרים מסבירים שהם אפילו היו יותר גבוהים ממשה ואהרון. נדב ואביהו מבחינה מסוימת ברוחניות היה להם איזושהי נקודה שהם היו יותר גבוהים, הם היו צדיקים מאוד מאוד גדולים, וכל מה שהם רצו זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. נשמע טוב? נשמע מעולה. נשמע ממש טוב. למה לא? ואדם רוצה להתעלות רוחנית. אז מה הם עשו? בואו נראה מה הם עשו, פרשת שמיני. טוב, יש לנו פה סיפור של העולה וכל ה... ויקחו בני אהרון, נדב ואביהו, איש מחתתו,
כן, היה להם כאלה כמו מין... זה מין כל הכלים של... וואי, נכון, איפה זה? זה היה קצת אולי יותר שטוח, לא יודע, היה איש את מחתתו, והם עקפו ככה. זה היה יותר שטוח, אני חושב. בבית המקדש זה היה כזה, במשקל, זה היה מין כזה, פחות זוויתי. יותר כמו כף כזאת, היה להם כאלה זה. והם נתנו בהם אש, וישימו עליה קטורת, והקריבו לפני השם. עד פה נשמע חיובי. יקריבו לפני השם, מה הם יקריבו לפני השם? אש זרה אשר לא ציווה אותם. הכל היה טוב, הכוונה הייתה טהורה, רצו לעשות טוב בעולם, להתחבר לשם יתברך. הם היו צדיקים בדרגות שאנחנו לא יכולים לדמיין, וכל מה שאנחנו אומרים עכשיו בשיעור הזה זה חס ושלום לא לפגום בכבודם. זה פשוט בגלל שהתורה היא מלשון הוראה שאנחנו צריכים ללמוד לחיים שלנו מה לעשות עם זה, כן? אז מה קרה אחרי זה? והקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. אש זרה אשר לא ציווה אותם. בסדר, אז מה, יאללה, אני זורם, מתחבר, אני רוצה עכשיו איזה, יאללה, מה? שבת, מדליקים נרות לפני שבת, ועכשיו ב-10:30 בלילה, 11 בלילה, אני רוצה לעשות עוד אור בעולם, אז אני עכשיו אדליק עוד נרות שבת. אז נכנסה שבת לפני 5 שעות. אני רוצה להגדיל אור בעולם, אני רוצה לעשות טוב, אני רוצה להתחבר השם עוד יותר. הדלקנו 2 נרות בכניסת שבת, או אם יש ילדים מדליקים בדרך כלל עוד. עכשיו אני מוסיף עוד, מה אפשר לחשוב, מה הבעיה? אני רוצה להוסיף אור. מה זה? בדיחות. אז אני מוסיף אור בזה, אני רק רוצה להוסיף קצת. אני לא רוצה לעשות שום דבר רע. גם נדב ואביהו, הם בסך הכל הקריבו, הם הביאו עוד קטורת עם... אז לא ציוו אותם. לא ביקשו ממנו לעשות את הדבר הזה. אז מה קרה להם מזה? הם מתו. העניין שזה נראה כאילו קצת לא פרופורציונלי. זהו, נכון, זה לא הגיוני כל כך. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם. וימותו לפני השם. אתה יודע. מה קורה? מה קורה? בסך הכל רציתי להתקרב, בסך הכל רציתי לעשות טוב בעולם. מה רוצים? לא יודעת מה הם עשו, מה הם עשו? הקריבו אש, שמו קטורת. הם לקחו קטורת, הם הדליקו אותה. שהם לא בכלל אמורים לעשות את זה? לא. אולי שלא לפי הטקס, או שלא לפי ה... כן, כל החיצוני... אתה רק גם מתחיל בזה ש... הם יוצאים טקס משלהם. הם צריכים לעשות את זה בתוך המשכן. היו הוראות ברורות. קיבלו הוראות, מה שנקרא. קיבלו גבולות גזרה, קיבלו הכל לזה. והם פשוט לא עשו לפי הוראות. והם עשו יותר... הם עשו מעבר למה שביקשו מהם. הם התכוונו לטוב. הם התכוונו להידבק בשם ידברך. בסך הכל, תדמיינו לכם היום, נגיד בית מקדש, בעזרת השם, מחר הבוקר יודיעו לנו בזה, כלי התקשורת שיש איזה. והכהן גדול אמור ביום כיפור להיכנס לקודש הקודשים. ויש אחד שלא בדיוק כהן, אבל הוא כזה אוהב את השם. והוא לא בדיוק גדול, אבל הוא כזה... ואז הוא הולך ועושה, ופשוט עושה את עבודת כהן גדול בקודש הקודשים, בזמן שמתאים לו, לא בדיוק. אז מה הוא כבר עשה? הוא בסך הכל רוצה לתת אקסטרה, כן? זה נשמע נורא ולא פרופורציונלי שבאדם שבא לעשות משהו טוב אז פתאום שורפת אותו האש. זה לא... נכון? כן, בשכל שלנו זה נשמע לא הגיוני בכלל. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שיש דבר שנקרא מלכותא דרכיה כמלכותא דארעא, זה לא בדיוק מה שקשור לפה, אבל זה להבין את המושגים האלה. יש חוקים רוחניים שהם חוקים. מה זה חוק? חוק זה משהו שהוא חקוק. משהו שהוא חקוק בתוך הטבע. זה כמו שיש, נגיד, לא יודע, כוח המשיכה, בן אדם עוזב חפץ והוא תמיד נופל. אלא אם כן, זה ציפור. אף אחד לא. אבל בן אדם לוקח חפץ, הוא עוזב אותו, אז הוא נופל. עכשיו, בן אדם יוצא מהחלון, קומה 20. הוא אומר, אני רוצה להרגיש את הבריזה בניו יורק פה. זה מהחלון,
פתאום נופל, מתרסק, מגיע לשמיים, אומר, מה אתם רוצים ממני? בן אדם רוצה להתרברר, קצת להרגיש את המרחבים, ואתם הורגים אותי? מה עשיתי? אתה ממש בסדר, לא, אפשר, תפגיד, אתה פשוט יצאת מהחלון בקומה 20, ויש כוח משיכה, ואז זה, אבל מה זה הקוטנוניות הזאת? מה אני רציתי? רציתי לעשות משהו רע למישהו? לא, אבל אתה, אז בדברים מוחשיים, זה מאוד הגיוני לנו, אני עושה מנגל, ואני מדבר רגע עם אשתי ושם את היד בתוך הגריל. סתם, אני לא שם לב, חס ושלום. אז יש לי קביעה אחר כך, אני מגיע אחר כך לזה לקביעה, ואני מתחיל להגיד, למה עשו לי כזה? בסך הכל, מה כבר עשיתי? רציתי לעשות, באו אורחים, רציתי לעשות להם אוכל. זה נשמע אחרי מלא דוגמאות מוגזמות, אבל צריך להבין שכמו שבגשמיות יש חוקים רוחניים, חוקים גשמיים, ככה ברוחניות יש חוקים רוחניים. אם יש שבת, ויש חוקים שקשורים לשמירת שבת, אז זה החוקים של שבת, זה לא איזה, רק נראה לנו בגלל שאנחנו לא רואים את זה בעיניים הגשמיות, שהחוקים הגשמיים הם מאוד מאוד נוקשים אף אחד לא התחיל לבוא להתווכח עם חוק המשיכה, למה זה נופל בקצב כזה. טוב, זה החוקים בעולם. אז אותו דבר צריך להבין שגם ברוחניות זה אותו דבר. עכשיו אתה יכול להגיד, אז למה הקדוש ברוך הוא לא עשה להם ג'סטה ו... החליק אותה. אותו דבר, למה באדם הוא שיצא מקומה 20 לא עשו לו ג'סטה? הרי יכול להיות שפתאום יעבור שם איזה, לא יודע מה, מישהו יציא איזה מזרום בדיוק החוצה, ואז זה לא יקרה לו. כן? יכול לקרות כל מיני דברים, למה זה לא? למה קטנונים איתו? לא קטנונים איתו, פשוט זה החוק, כן? יש גם משהו שהוא מעל החוק, זה גם נכון. כמו שבחוקים הגשמיים פתאום קוראים כל מיני ניסים והם מעל החוק. כן, נס זה משהו שהוא מעל החוק. יש חוק שהים אמור להיות מלא במים, עם ישראל מגיע, פתאום הים נפתח באמצע. מה קרה פה? היה פה חוק מסוים, ובחוק הזה היה פתאום פרצה בחוק. כן, היה פתאום איזה... אז אותו דבר, גם ברוחניות יכול להיות שיש פרצות בחוק, אבל אי אפשר לצפות שהכל יהיה פרוץ, כן? אי אפשר לצפות שכל החוקים לא יהיו קיימים. עדיין אבל זה לא עונה לנו כל כך על מה הבעיה עם מה שהם עשו. אני אספר לך משהו עוד יותר חמור. זה בסדר מה שהם עשו. הם חשבו שזה בסדר שהם עשו? הם היו בטוחים שזה בסדר, וגם זה בסדר. בסוף יצא שזאת ההלכה. כי לא אמרו להם לעשות את זה. כי זה לא... זה... לא ציוו. הקדוש ברוך הוא לא ציווה להם לעשות את זה, ומשה רבנו עדיין לא אמר להם שזאת ההלכה. הקדוש ברוך הוא לא אמר להם, משה רבינו לא אמר להם שזה הלכה, זאת אומרת ההלכה עוד לא ירדה, זה כמו, זה יש... הלכה שירדה בעומר, כן, אבל זה עוד לא תפס, כן, זה... הם הורידו את ההלכה. זה מזכיר שיש לי חבר, היה לי חבר, שנפטר לו עלינו ממחלה, והוא היה אמור להיות באיזה ניסוי של איזו תרופה, וכשאישרו לו את התרופה אחרי המון המזון בארצות הברית, הוא כבר, זה כבר לא עזר. זה, אתה אומר, אבל רק אם היה קצת לפני, חודש לפני, הוא מאשרים את זה, מי יודע מה קורה, אבל זה הדברים שקוראים. אז אותו דבר, אז בעצם מה שהם עשו מבחינה מסוימת היה בסדר, והוא לא היה בסדר כי הם לא עשו מה שהם צובו. עכשיו צריך להבין את העומק של זה. אם יש השפת אמת אומר על זה, שאם הם לא עשו מה שהם צובו, הם לא עשו כלום. הם לא עשו כלום, אם הם לא עשו מה שהם צוו, מה זה צוו? צוו זה מלכת חיבור, מלכת ציוות. הרי מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם ידליקו אש או לא ידליקו אש? מה אכפת לקדוש ברוך הוא אם מביאים קורבנות או לא מביאים קורבנות? הרי זה לא מזיז לו, מה זה משנה לו? מה העניין פה? העניין הוא שהמצוות הם מבחינה של ציוות, של חיבור. ואם אתה לא עושה את זה כמצוות, כחיבור, כציוות, אז מה זה בכלל? זה כלום. זה כמו... שלא יודע, בן אדם מביא לאשתו, בן אדם הולך למשרד ולמזכירה שלו קוראים דליה, ומישהו מביא פרחים לדליה, כן, איזה לקוח שלו, לא יודע מה, בגלל שהמזכירה עזרה וזה, כתוב הפרחים לדליה. אז בן אדם, הבוס מסתכל על הפרחים, הוא אומר, בוא, פרחים יפים, לוקח את הפרחים הביתה, מביא לאשתו, קחי, פרחים לשבת. היא מסתכלת, נותן לו סתירה, אומר לו, דליה, דליה! אז הוא אומר לה, מה את רוצה? בסך הכל, זה פרחים, טוב, נו, האמת היא, זה פרחים שהביאו המזכירה שלי, לקחתי,
אמרתי פרחי, את מיוורתי לך. איך היא מרגישה? בכלל לא אכפת לו ממני. בכלל לא רואה אותי. הוא מביא לי פרחים שכתוב עליהם דליה, הוא לא מתבייש ליום נישואים שלי? אה, זה יום נישואים שלנו היום? כן, כאילו, זה עוד יותר גרוע. הפרחים, אם הוא לא היה מביא כלום, מה יותר גרוע? תגידו לי אתם. הפרחים לדליה ביום נישואים שלהם, או שהוא לא היה מביא שום דבר והיה אומר, טוב, שכחתי. מה דעתכם, חבר המושבעים? פרחים לדליה יותר גרוע, נכון? אותו דבר, מה אתם מקריבים פה, אש זרה, אש שלא מה אתם עושים? לא ביקשו מכם שום דבר. ביקשו מכם דברים אחרים, כן? לא ביקשו מכם את זה. זאת אומרת, שיש פה נקודה, שבן אדם עושה משהו שהוא לא קשור. והוא לא מחובר. מה הבעיה אם יש עוגב בבית כנסת, בשבת ומנגדים בו וזה? לא, למה, מה הבעיה? זה מאוד משמח. אנשים, מוזיקה, אנשים אוהבים, נכון? כולם אוהבים מוזיקה. יש כזה כזה. יש קושים כאלה. מקהלה של... כן. כן, כל מיני. נשמע נחמד, לא? אז מה הבעיה שלכם עם זה? כל הקטע הזה, עם הזה, זה... אני מניח שבבית המקדש מספרים שהלוויים כן היו נותנים הופעות בין... כן, קודם כל, האמת היא שאלה טובה, אני לא יודע מה בשבת הם עשו שם. מסתבר שכן, אני לא יודע. שאלה טובה. אבל אז הם צורו לזה, זה מה שצריך להבין. כאילו מה שהם עשו זה שהם על דעת עצמם החליטו שהם אחרי הולכים משהו בשביל להתקרב להשם. נכון. הם כאילו על דעת עצמם החליטו שזה יקרב אותם. נכון. זה אחד שלהם כאילו. אז בואו נקרא ובואו נמלט קצת מה קורה שם. טוב, קודם כל השאלות ברורות. כמה... אני משהו לא... אני מנסה להבין, זאת אומרת, ממה שאני מבין במקום הזה זה שבעצם... בעצם העובדה שלא היה עדיין את הציווי, אז בעיניי זה לא קשור בינם לבין השם, אלא יותר בינם לבין עם ישראל. לא, בעצם הציווי... הכוונה שלהם הייתה כוונה טובה, ואנחנו אומרים אפילו שזה אחר כך נהיה הלכה. זאת אומרת שבינם לבין המקום, הכל היה נקי. לא, אבל הם לא ציוו לזה, עוד פעם. כן, אבל הציווי, למשל ציווי, זה גם בעצם... בעצם זה שהם עשו משהו שגם לא צובע עדיין, ואתה אומר שזה... אוקיי, אתה אומר שגם... אז בעצם הם הבדילו את עצמם מעם ישראל. נכון. זאת אומרת, באיזשהו מקום נראה לי שיש כאן עוד איזשהו מקום שעולה... אפילו שהם היו כהנים, זאת אומרת... לא, לא, אבל זה יכול להיות... אבל יכול להיות, אז גם הבדילו את עצמם משאר הכהנים לצורך העניין. גם לא רק עם ישראל. ברגע שהם עושים משהו שבעצם הוא כבר... הם כאילו הבדילו את עצמם מהכלל... כן. הרי ברגע שיורדת ההלכה, ואם כל המעשה שלהם הוא נכון, בינם לבין המקום, ואפילו אחר כך ההלכה אומרת את זה, זאת אומרת שנראה לי שבאיזשהו מקום יש כאן איזשהו רמז לזה שהם בידלו את עצמם מהסביבה שלהם. יכול להיות, שזה גם עניין, יכול להיות. שהם עשו הפרדה, הם עשו... סתם, אם אתה... מה שאמרנו קודם, סתם, עכשיו אני חושב דוגמה של רפואה סינית, יבוא מישהו שלמד רפואה סינית, שלא לומד רפואה סינית, אבל הוא... הביאו לו מחתים, והוא יודע רק מה זה אמור לעשות. הוא לא למד אף פעם איזה. יבוא לבן אדם עם איזה בעיה מסוימת, הוא יגיד לו, אחי, נפתח לך הכל. בוא, אני אזרים לך צ'י, אני יעלה לך הכל, עוד. למה? אתה נראה לי מסכן כזה, אתה נראה לי חלש קצת. בוא, עכשיו, מה יקרה לו? אם הוא יודע אפילו, הכי גרוע אם הוא יודע מה שהוא עושה, זה יכול לגרום דבר נורא והיום, נכון? אבל אני פתחתי לו את הערוצים, רציתי שזה יזרום, הצ'י, לחזק לו את הצ'י בכל הגור... יכול להיות שהוא עשה משהו שיפור, נכון? כן. יכול להיות שזה יגרום לו למחלה, למה? כי לפתוח את כל הצינורות, זה לא תמיד מה שטוב. כן? זה בעצם הנקודה. אז בואו נראה רגע מה כתוב פה ברבי נדב. אש זרה אשר לא ציווה אותם. זה בחינת גם נדב ואביהו, שהקריבו אש זרה, ביום שנחנך המקדש, המשכן. שהוא בחינת היכל הקודש. כי הם היו צדיקים גדולים ונוראים מאוד מאוד. שוב, זה באמת כל מה שאנחנו רואים איתם, זה צריך מאוד להיזהר, כמו שאמרו רבותינו ז"ל. ומחמת שראו את המעשה הרע שנעשה בעולם, שאחרי כל האותות והמופתים הנוראים שעשו משה ואהרון, ואחר שנתן למשה רבנו את התורה, עבודות נוראים כאלה, אף על פי כן, התגברו הערב רב וקלקלו כל כך, כן? אחרי כל יציאת מצרים, כל מה שקרה, עדיין הצליחו הערב רב לבוא ולעשות את העגל הזהב. עדיין. אז נדב ואביהו ראו את זה, אמרו, וואי, איזה מצב קשה אנחנו נמצאים בו. על כן סברו שעתה שהוקם המשכן,
וירדה השכינה לישראל, כן? בניית המשכן זה הוריד את השכינה לישראל, ונעשה תיקון נפלא בכל העולמות, מה שלא הייתה כזאת מימות עולם, כי מובא בזוהר הקדוש מעצם מעלת יום, הערת יום שהוקם בו המשכן, זה היום השמיני, זה כזה אור עולם. נטל 10 עטרות, עיר בו אור הגנוז. אז הם עכשיו החליטו, זה הזמן לבאר ולחלות הסיטרא אחרא, את כל הצד האחר, השלילי, עד שלא יהיה כוח עוד לאנשי רשע, שבחינת הרבה לקלקל עוד. אז עכשיו אנחנו יכולים לעשות משהו, שזה לא הזמן הנכון שלו, אבל מה שנקרא בליץ כזה, אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לחסל את כל הכוחות השלילים בעולם. אנחנו יכולים לעשות משהו עכשיו, זהו, גמרנו. זה קצת מזכיר את האחד של משה שהוא גייר את... את הערב רב. כוונתם בוודאי הייתה לטובה. שרצו לעורר על ידי זה את אש המשפט בקדושה יתרה. הם רצו על ידי זה להגביר את האש של המשפט הזה שתשרוף את כל הרע. הם רצו להגדיל את הטוב בצורה כזאת שהאש שתשרוף את כל הרע. ואז בבת אחת הם יחסלו את כל... מובא בעצם שזה גם היה ככה אצל האדם הראשון. שהוא רצה לכפות את הרע בתוכו ולהפוך אותו לטוב, ואמרו לו, רגע, חכה עד שבת. אני עכשיו אעשה איזה מעשה שלא צובה, בדיוק הפוך ממש צובה של עץ הדעת טוב ורע, וזה שורש הקלקול. שזה בעצם מה שרבי ינתן אומר, שכל הבעיה שלנו זה דחיקת שעה. תחכו, תוכלו רק תיר. לא, לא, לא. אני כבר יודע שצריך, וזה אני אעשה עכשיו. אבל לא אמרו לך, לא, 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 אני אעשה עכשיו, יהיה בסדר. גם מה זה לא אמרו לך? זאת אומרת, יש לנו גם את המקום הבוחר, החושב. כן, אבל אמרו לך שלא לעשות את זה. אדם הראשון... לא, אבל במקרה זה... הם לא אמרו... זה לא אמרו להם לא לעשות את זה. לא, לא. במשכן לא עושים דברים שאתה בא לך לעשות. זה כמו בן אדם עכשיו נכנס למנתח לב. לא יודע, מנתח מוח, נגיד את זה ככה. נראה לי פה איזה מעקף נחמד. רגע, איפה זה כזה? כתוב שם... לא, לא, מה? אני עכשיו יש לי פה ציוד. המשכן זה כמו, בבית שני למשל, אני מדבר של המקדש רגע, קופץ הלאה, בבית שני היה קטע שאנשים שהיו קונים את הכהונה הגדולה. שאמרו להם, תקשיב, אתה נכנס לקודש הקודשים, אם אתה לא טהור, אתה נשרף. לא רק במשכן, גם במקדש. אתה גמור, אם אתה... יהיה בסדר. אז היו מחברים להם חבל לרגל, היו נכנסים פנימה, היו משחילים אותם אחוז המתים. וכל שנה היה מתחלף איזה אחד, היה קונה את זה בכסף, היה עושה כל מיני עבירות וכל מיני דברים, או שכל מיני מחשבות לא תאורות או זה, אני נכנס קודש הקודשים, אומרים לו, תשמע, בסדר, יהיה בסדר. מושכים אותו החוצה. המשכן והמקדש זה מרכז העצבים, זה הנקודות הכי... זה כמו באדם שעולה עכשיו, לא יודע מה, לטפל במתח גבוה שאתה נותן דוגמה קודם, ואומרים לו, תקשיב, הרגליים שלך רטובות ואתה סולם ברזל, לא מתאים, עזוב! זה לא... אז זה שהם לא צובו, זה לא סתם שהחירה שלהם פה, זה היה... טוב. כוונה הייתה... זה היה כוונה טובה. כי הם ידוע, כי זה ידוע שאין שום דבר שמברר את הטוב מעמקי הקליפות כמו האשק של הקטורת. והם טעו וסברו שכעת הגיעה העת. ושימו לב, ויש בכוחם לעוצם קדושתם לבאר ולקלות על ידי אש הקטורת שהוסיפו לבאר את כל הרע והקליפות לגמרי. על כן הקריבו אש הקטורת שלא בזמנה, שהכתוב קורא אותה אש זרה, שעל ידי זה נענשו ונשרפו, כי אי אפשר לדחוק את השעה. אי אפשר לדחוק את השעה, וזה סוד מאוד מאוד גדול. עדיין רק שתדעו, הוא כותב פה רבי נתן, מאחר שכוונתם הייתה לטובה, על כן זכו שעל ידי מיטתם תקנו הרבה, כי נתקדש המקדש על ידם, זה משכן על ידם, זה עוד מהלך שאני לא רוצה כרגע להיכנס אליו, שאמר משה, סבור הייתי שיתקדש משה ביו בך, עכשיו אני רואה שהם גדולים ממני וממך, אבל פי כן, לא עלתה בידם לתקן וחייהם. טוב, זה בנקודה הזאת אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה. בכל אופן, אז באמת קרה שהיה שם איזשהו תיקון מסוים במיטתם, אבל עדיין קרה אבון, יש בחינה... בזה, אבל הנקודה שרציתי להגיע אליה
היא בעצם נקודה שמחזירה אותנו, אז קצת ככה דיברנו פה על דחיקת השעה, אבל הנקודה שאני רוצה להגיע אליה זה הנקודה שדיברנו עליה בהתחלה, שבסך הכל בן אדם רוצה טוב, בסך הכל בן אדם רוצה להתחבר לנקודה הרוחנית. אז מה אתה רוצה ממנו? אז תן לו להתחבר לנקודה הרוחנית, מה אתה מתחיל לצמצם אותו בכל העניינים פה? כתוב על כמה דברים שבגללם, כמה הסברים מפרשים, למה נדב ואביהו נענשו. אחד, זה הפשט של הפסוק של אש זרה, שלא צוו. אחד, זה שהם לא נשאו אישה, הם לא התחתנו. אחד, זה שהם לא הולידו ילדים, זה קשור לזה. ואחד, זה שהם באו, סליחה, שטויים ביין. הם נכנסו שטויים ביין. יש הסברים לכל אחד מהם, אנחנו נתמקד, מה שרבי נתן מביא פה, על הנושא שהם לא התחתנו. בסדר, אז הם לא התחתנו, זה פעם. שזה תורג אותם, מה? אז זה לא רק שלא התחתנו, לא התחתנו וניסו הקריב להקטיר את הקטורת כשהם היו לא נשואים. אז מה הבעיה פה? אומר רבי נתן, נדב ואביהו, שנכנסו להקטיר קטורת ולא אנסיבו, אינסיבו, שזה התחתנו, על כן ננשו במיטה. שימו לב, כי הבירור והייחוד הנעשה על ידי הקטורת המשמחת לב, ובחינה שמהפכים היגון והנחה לשמחה, שזהו בחינת חתונה, בחינת זיווג לקדושה, כדי לברר ולהפוך את היגון והנחה, עכשיו זה קטע לא פופולרי ולא פוליטיקלי קורקט, אבל להפוך את היגון והנחה הנאחז באישה לשמחה. זאת אומרת שהעניין של החתונה זה להעלות את כל המקומות שיש בהם נקודה של יגון והנחה. ועל כן, נדב ואביהו שפגמו בזה כי לא רצו להישא אישה. יש דבר כזה, הרבה פעמים בחבר'ה שנוסעים למזרח, נדבר איתם, למה אין לך ילדים? לפעמים אתה אומר באדם, תגיד, אתה בן 35, 40, מה קרה? למה אין לך ילדים? עזוב, זה מפריע לי בדרך הרוחנית. למה ילדים מפריעים לך בדרך הרוחנית? כן, אני ארצה ללכת לאיזשהו משהו כזה ש... איזה משהו שנישה בשתיקה ויעלה וזה, והם יתחילו לבכות לי וירצו אוכל וכל מיני דברים כאלה, זה מפריע, זה לא טוב. זה מפריע. קודם כל, במה זה מפריע? באמת זה מפריע, נכון? מה זה מפריע? מה הכוונה זה מפריע? זה מפריע כי זה לא מאפשר להיות כל הזמן למעלה. זה לא מאפשר להיות כל הזמן... רבי נחמן קורא לזה רצו ושוב. זה לא מאפשר להיות כל הזמן ברצו. אני רוצה להיות ברצו. אני רוצה להיות דבוק בשם יתברך. ופה יש איזה ילד שרוצה סוכריות. או שהוא רוצה שאח שלו יביא לו את היפרון. או כל מיני דברים טריוויאליים כאלה שבעוצם מדרגתי העליונה לא קשורים אליי. והוא רוצה את זה מאוד. הוא מושך אותי, מפריע לי, הוא מוציא אותי מהדבקות העליונה. ועכשיו אני צריך להתעסק עם הדברים האלה. אז אני לא רוצה ילדים, אותו בן אדם אומר. כי הם מפריעים לי לעלייה הרוחנית. אותו דבר. הוא אומר, עזוב אותי אישה וזה, היא תתחיל להגיד לי, למה הלכת עם חברים שלך במאוחר בלילה לזה, ולמה לא חזרת בזמן, ולמה כן הלכת, עזוב. תן לי להיות חופשי, להיות free spirit, להיות זה, להיות באחדות, עזוב אותי עכשיו, אתה מקליט. מצמצם אותי, אתה מקטין אותי, אתה סוגר אותי, מספיק הייתה לי אמא בילדות, עכשיו מכניס אותי לזה, לא רוצה, לא... עזרתי עם הצמצומים האלה. אז זו הטענה. זו הטענה שאותו מחפש רוחני. ובבחינה דקה מאוד, זו הייתה הטענה של נדב ואביהו. אמרו, תשמע, אנחנו באמת... כתוב פה שהם היו אנשים גדולים מאוד. וקדושים מאוד, והיו רוצים להיות דבוקים בשם יתברך בשמחה גדולה מאוד תמיד. הם היו רוצים להיות כזאת למעלה. מה אתה רוצה מהבן אדם? סתם, הבעיה בזה שזה לא התכלית בבריאה. אבל חוץ מזה, נשמע טוב. הם לא רצו, רבי נתן, לא רצו לצאת לחוץ לפי שעה, אלא יגון והנחה, להכניסו לתוך השמחה. אז פה בואו ניקח את זה בתוכנו, כל אחד בתוך עצמו. לכל אחד בתוך עצמו יש נקודה של פנימיות,
במדרגה של חיצוניות. המדרגה היותר חיצונית אצל כל אחד מאיתנו... מה זה? שחת המחתה? חי, זה... שיהיה חלק מהזה, לפרשה. היא צריכה לעשות את זה נכון, כי... היא הייתה בעוד. הנה, אם אני אעשה את זה שזה יש, זרה סתם, אני אפריע לכם את זה. בכל אחד מאיתנו יש בחינה פנימית ובחינה חיצונית יותר, וזה הולך פנימה עוד ועוד במדרגות, אבל הבחינה הפנימית שלנו היותר פנימית היא יותר מחוברת למקום גבוה, והבחינה החיצונית יותר היא מחוברת יותר לעולם הזה, לעולם של נפרדות, כמו שאמרנו בהתחלה. עולם של נפרדות זה אומר שיש בו יותר בעיות. כמה שאנחנו יותר בנפרדות, יש יותר בעיות, יש יותר חיכוכים. כשאנחנו מדברים במקדה רוחנית מאוד גבוהה. אז לי אין שום בעיה איתך, כי אנחנו מוצאים איזושהי נקודה של אחדות. כשאנחנו יורדים לעולם המעשי, ואתה שוכר אצלי בית, נגיד, ואחר נגמר החודש, ומאיזושהי סיבה אתה לא יכול לשלם, לא רואה לנכון שאתה צריך לשלם את התשלום הזה, ואז מתחיל לבצר קונפליקט בינינו. כי אני מאוד רוצה את הכסף של שכר דירה, ואתה לא אתה ספציפית, מישהו אחר. ואותו אחד, הוא לא רוצה לתת את השכר דירה. עכשיו, הוא מצידו, יש לו כל מיני הצדקות וסיבות, למה, המערכת, דופקים אותו ועושים לו וזה, ואני מצידי, יש לי כל מיני סיבות, למה צריך את הכסף הזה עכשיו, כל מיני התחייבויות שלי. פתאום נהיה בינינו קונפליקט מאוד גדול. ונהיה פתאום יגון והנחה. נהיה עצבות. במילים פשוטות בעברית, בסה, כן? עכשיו, אם אני בנקודה הפנימית, אנחנו תכף מתחילים. אם אני בנקודה הפנימית, אז אני לא מרגיש... מה? כן, ממש. תמיד. אם אני בנקודה פנימית שלי, אז אין לי שום בעיה. אז יש באמת אנשים שאומרים לך, עזוב, הכל בסדר, אני זה... אז זה מגיע לא מנקודה פנימית, בדרך כלל זה מחוסר רצון להתמודד עם החלקים יותר חיצוניים בנפש, עם החלקים יותר נמוכים בנפש. כי בתוך הנפש שלנו יש כל מיני חלקים נמוכים יותר, שהם קיימים גם חיצוניים, וחלקים עמוקים יותר, או גבוהים יותר, שהם קרים פנימיים. ונדב ואביהו, אנחנו לומדים פה, שהם רוצו להיות דבוקים בשם יתברך. אז השם יתברך זה פנימיות או חיצוניות? הדבקות בו לפחות זה הפנימיות. זה חש פנימיות. הוא לא, לא, לא חיצוני ולא פנימיות, הוא מעבר לכל, אבל זה נקודה פנימית. הם רצו להיות כל הזמן בשמחה ובטוב. אבל הם לא הסכימו לצאת לנקודות הנמוכות. מה הבעיה בזה? זה נשמע טוב, רק שזה לא העניין של הבריאה. זה לא שלם. תכף נגיע לזה, ואני כבר אקדים לכם את העניין. השמחה האמיתית היא לחבר את העולמות הרוחניים עם העולמות הגשמיים. השמחה האמיתית זה אותו אחד שמצליח להגיע לאותו בית כנסת, שכולם שם ככה מתפללים כמו לא יודע מה, והוא מסתכל עליהם והוא פשוט אומר לעצמו, הקדוש ברוך הוא, זה, אני פה מתחיל יום שני בתפילה פה, ואני רוצה ככה קרבתך, ואלה פה 20 שנה, וככה הם נראים, השם ירחם. ובמקום להגיד את זה, הוא אומר, תעזור להם ולי ולכולנו להתחבר, והוא מצליח, בתוך כל הבלגן שבסביבו, בתוך כל מה שהיה החיצוני, הוא מצליח למצוא את החיבור הפנימי בזה, בתוך הנקודה המצומצמת, שגם הרבה פעמים הוא לא מרגיש את החיבור, למרות שהוא רוצה את החיבור, והוא מצליח, ואז בתוך זה הוא מצליח להעביר את החיבור, זה פי אלף יותר גבוה מלישאר רק בבקתה הזאת, במעלה שלו, וגם, ופי אלף יותר עמוק מלישאר רק בנקודה החיצונית. לחבר את הרצו עם השוב, לחבר את העליות ואת הירידות, זה התכלית שלנו בעולם. לחבר את המקומות הגבוהים שבתוכי, שמשתוקקים לאוויר פסגות הזה, לתעופה הזאת, של הפתיחה הזאת, לחבר את זה, עם המקומות הכואבים שבתוכי, עם המקומות העצובים שבתוכי, עם המקומות הפגועים שבתוכי, לחבר את כל האילן הקדוש הזה, זה התכלית שלנו בחיים האלה. התכלית שלנו בחיים האלה זה לחבר, כשכתוב פה חתונה, זיווג, זה חיבור.
בתוך כל אחד מאיתנו יש איש ואישה. יש חלקים חיצוניים וחלקים פנימיים. החיבור הזה זה לא רק שלהם, שלהם החוצה, עם זה שהם לא התחתנו בפשט. זה חיבור שכל אחד מאיתנו עם החלקים בתוכו שהוא לא רוצה לפגוש. למה הוא לא רוצה לפגוש אותם? כי יותר נוח לחתוך מהם. לאנשים רוחנים, כן? יש אנשים ש... אני חושב שרוב האנשים זה אפילו. שמה? שהם מאוד שקועים בשמיות, באביות, כאילו, ודווקא משתוקקים לה... אז זהו, בשביל זה אמרתי, שמישהו ככה עם נטיות רוחניות מופרזות, או... אז כמו נדב ואביו, הוא רוצה כל זה להיות למעלה. ולא רוצה לרדת למטה בשום אופן. כי גם אתה לא מוצא כאילו את החיבור, אתה כאילו מסתכל על למטה, ואתה לא מבין איך אתה אמור לחבר את זה. בדיוק, וזה חוזר למה שאמרנו בתחילת השיעור. שכשבאדם מגיע לאותו בית כנסת, לאותו מקום, והוא לא רואה חיבור שם, אז הוא אומר, טוב, מה אני אעשה עכשיו? מה אני אעשה? בפנים אני רוצה. ובחיצויים פה אני רואה שזה לא מתחבר. אז אני בכלל לא רוצה ללכת לשם, כי אני לא נראה לי שיש סיכוי בכלל לעשות משהו שם. אבל אם אני מצליח לעבור דרך זה, ולהבין שאחד היה אברהם, כתוב באיזה, בדיוק באמצע ליקוטי מוהר"ן, שאחד היה אברהם, שהעבודה הרוחנית של כל אחד מאיתנו היא להבין שאנחנו אחד בעולם, לא מצד זה שאנחנו בודדים ומסכנים, לא מבחינה הזאת, אבל שבן אדם צריך להבין שכל העולם נברא בשבילי, כל העולם הוא העולם יש לו תפיסה, שלי, כשאני רואה עכשיו מישהו שמתפלל כמו בול עץ, אז אני רואה את זה וזה בא לתיקוני. אני עכשיו לא יכול לשנות אותו. יש פה משהו שקשור אליי. יש פה איזשהו ניתוק, שהוא ניתוק אצלי, ואני צריך ללמוד איך להתחבר. ואני לא צריך להאשים את השני שבגלל שהוא בול עץ, גם אני עכשיו צריך להיות בול עץ, כן? אלא אני צריך לחפש את החיבור הזה, והחיפוש של החיבור הזה זה להסכים להרגיש את היגון והנחה האלה. שזה דבר שבאדם לא רוצה. הוא רוצה להיות למעלה. דרך אגב, גם אותו אחד ששקוע למטה, אז בסדר, אולי אין לו עכשיו דרך לברוח למעלה. כי הוא לא מכיר את הדרכים של איך לעלות לברוח למעלה. אבל אם הוא היה יכול, הוא היה גם בורח למעלה. אחרי שאמרתי את זה, הבנתי שהבעיה לא... מישהו למטה או למעלה, אלא הנתק. נכון. שגם מישהו למטה, כאילו נגיד לי יותר קשה לברוח לרוחני, יותר מחוברת לגשמיות, אבל זה כאילו שני עולמות נפרדים. כאילו הבעיה היא שזה כאילו יש את הרצון, ויש את הרצון, ואין נכון. קשר ביניהם. אז אחד תקוע למעלה, אחד תקוע למטה, וזה לא משנה. ואחד תקוע יום אחד למעלה, ויום אחד למעלה. כאילו יכולה פעם במיליון שנה לקבל כן. את ההערה הזאת, אבל אז כאילו אין לי דרך לחבר את החזרה לחיים. אז העניין הוא שאנחנו תקועים או שם או שם. בכל אופן, אנחנו לא רוצים להיות למטה. כן? לא, אף אחד לא רוצה להיות למטה. כן? זה כמו הסיפור הזה עם, עם החפץ חיים והזבלנים. אתם מכירים? סיפרתי לכם את זה כבר. אני אספר לכם בקיצור, שמה. החפץ חיים הולך ברחוב, הוא רואה שני אנשי זבל, כן? היום זה כזה עם קיצועים, עגלות, זה היה עגלת זבל. כמו היום, יש אחד למעלה, ואחד עם הזה למטה, והוא מעמיס את הזבל על העגלת זבל. אז הם ראו אותו פתאום. שזה יותר מכובד כנראה להיות למעלה. אז הזבלן שהיה למטה אומר, אל תראה אותנו לא זה, אני גם לפעמים למעלה. כאילו זה, שניהם אנשי זבל, כאילו מה... כן, פעם אנחנו למטה, פעם אנחנו למעלה, אבל כל הזמן לא רוצים להיות למטה. כל הזמן רוצים להיות למעלה. כל רוצים להיות באור, בחיבור. אז נדב ואביהו לא רצו להתחתן, לא רצו להתעסק עם העולם הזה. לא רצו לרדת למטה. זה העניין של המידה. של מה? של מידה, זאת אומרת, לא באמצע, לא בטוח. הם רצו רק להיות למעלה. כן. רק בגודל קיצוני, נכון. אבל פגמו בזה, שימו לב, כי אין שלמות הקדושה והשמחה, כי אם על ידי זה, דייקה, דווקא על ידי זה שאתה מוכן לרדת למקומות האפלים, ולהאיר שם את האור, ולהעלות אותם חזרה למעלה, זה העניין של הקדושה. זה העניין של עבודה של יהודי בעולם. גם לעלות למעלה, וגם לרדת למטה, וגם לעשות המסע הזה כל הזמן, טוק, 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 של עלייה וירידה.
ועל כן נענשו על ידי הקטורת, כי עליית הקדושה של הקטורת אי אפשר כי אם מישהו נשוי, שעדי זה יש לו כוח לעלות את הקדושה ממעמקי הקליפות, ולברר היגון והנחה לשמחה, שזהו בחייה מצוות נישואים, בחיית קטורת ישמח לב. ועל כן נענשו במיטה, כי היגון והנחה הוא סיטרה דמותה, הוא הצד של המוות. כי על המת, רחמנא ליצלן, מתאבלים, מתמרמרים, ביגון והנחה, רחמנא ליצלן. ומחמת שלא היו נישואים ולא זכו להפוך את היגון והנחה לשמחה, על כן התאחזה בהם המיטה, נמשכת משם, בעת שנכנסו להקטיר קטורת. זאת אומרת, זה גם עונה על זה, כשבאדם הולך לאיזה מהלך רוחני מאוד גדול, כמו שהם הלכו, אז יכול להיות בו סכנות. באדם שהולך לטפל בקצר של קו של מתח גבוה, והוא עולה בלי שום הגנה, בלי שום מגן, בלי שום בידוד, אז או שהוא יצליח, או שלא. בשביל זה כשבאדם חשמלאי בא לכם הביתה, הרבה פעמים אומר לכם, אתה יכול להוריד את הפקק? מה הבעיה? אתה הרי עושה את זה ככה, אתה מסתדר. תוריד את הפקק, כי אם אני אסתדר יהיה סבבה, ואם לא, טוב שורת את הפקק. לא, אבל זה מעניין שדווקא מה שהם לא רצו להתעסק איתו, זה מה שפגע בהם. זה גם בנפש, הרבה פעמים רואים את זה, שכאילו, בן אדם אומר, אני לא רוצה להתעסק עם הכאב שלי, נכון. אני לא רוצה להתעסק עם, עם היגון והנחה שלי, ואז זה תופס אותו כאילו ב... נכון. להפוך על הפוך, זה, אתה לא רוצה להתעסק עם זה, אז זה רק גדל וגדל, עד שזה כאילו, זה מה שתפס אותנו. באמת מה שקורה, נכון, זה נכון, באמת זה הבחנה יפה. כי באמת מה שקורה זה שהיגון והנחה הם נמצאים שם בכל מקרה. זה כל אחד מאיתנו, כל אחד בצורה שלו. השאלה אם אנחנו מוכנים לפגוש אותם או לא. אם אנחנו לא מוכנים לפגוש אותם, אז הם יהיו שם, רדומים. הם פשוט מחכים לנו בסיפור. כן, זה כמו שהרב אלי זה אומר, כל מה שקוברים גדל. כן, אתה נטל בזה אותו מקום שקורה. מה שקורה בדרך כלל לרוב האנשים שמנסים להישאר למעלה, ולא מוכנים לפגוש את הלמטה, זה שהחיים שלהם מתחילים להיות מאוד מאוד מצומצמים. מה הכוונה? בסמטה הזאת יש כאב, אז אני רק לא עובר פה. גם בכביש הזה, אני מכיר שם איזה פחד, אז גם בכביש הזה אני לא עובר. אני עכשיו עובר רק בין הבית הרביעי לבית החמישי, שם אני יכול לעבור. בקיצור, מתחיל להיות איזה מצב שאני לא יכול להתעסק עם המון המון דברים, כי אני מפחד שאני אגע שם בכאב הזה שלי. אז נהיה כזה מתחיסה, איזו השטחה כזאת של, של מה שאני יכול להתעסק איתו. והרבה פעמים, באמת אחר כך בחיים, אני יכול לעשות משהו מאוד מאוד מצומצם, כי כל דבר שהוא נוגע בכאב הזה, הוא מפריע לי. אני לא יכול... חסימה מוכנית. כן, זה נהיה חסימות כאלה. כמו שמישהו שלאבדיל, שלא מטפל בכאבי שיניים נגיד, אז מביאים לו איזה משהו, לא, זה חם מדי, אני לא רואה, זה ככה מדי, זה חמוץ. אז אל תיתן לי חמוץ, זה קשה. תן לי, כן, למה? כי הוא לא, אם הוא לא מטפל בדבר, אז כל דבר מפריע לו, כן? טוב, אבל מבחינה... אז... כי כשרוצים לברר הקדושה מעומקי הקליפות, ואין לו כוח לזה, מחמת שפגע בזה, אז ככה זה מתגרב, ובאמת הם לא מצליחים לתקן. גם יש שם עניין של גאווה, לא? זאת אומרת, איזשהו הרצון הזה להיות גבוה גבוה. נכון. כן, לא זה... להתחבר למקומות העמוקים שהם חלק מהכל. נכון, זה באמת, זה רם לבביך. הגאווה נקראת עלייה, זה נקרא רם... זה גם בוחרים לעצמם מה הם עושים, מוסיפים עוד אש, וזה גם במקום שלי, כאילו לא לקבל. כן, זה כבר מתקשר לעוד מהלך שלם שקשור לפה. שהם, היה להם בעיה של נתק ממשה רבנו. הקדוש ברוך הוא בחר את משה רבנו. אפילו אם הם היו יותר גדולים ממשה רבנו, זה לא משנה כלום. זה דבר מפחיד. מה זאת אומרת? אבל אני יותר חכם ממנו. כן, לא, לא חס ושלום משה רבנו, כן. יש פה איזה מישהו, שהוא הרב שלי נגיד, אבל אני יותר חכם ממנו. אז למה שאני אקשיב לו? ככה. כי זה כרגע השתלשלות של הקדוש ברוך הוא, זה לא משתל לא טוב. יש מישהו שהוא יותר חכם מאבא שלו, יכול להיות כזה דבר. אז למה שאני אגיש לו קפה, או תה, או לא יודע מה, יטפל בו? אני יותר חכם ממנו. הוא מקבל את אביך. לא מעניין אותי, חס ושלום, כן? כן, טוב, זה יכול להיות. אבל אותו דבר, הם לא הקשיבו למשה רבנו. נדב אביו. כן, אפילו כתוב, יש מדרש שאומר שהם הלכו, ומשה ואהרון שמעו, או שלא יודעים שמעו, והם אמרו, מתי כבר עברו את הזקנים האלה? איך אתם מדברים?
זה עם קדושה. מה הכוונה? אנחנו, יש לנו כוח רוחני מאוד גדול, וכרגע הם פה הזה. אז אם, אתה יודע, אנחנו נדע מה לעשות פה עם העם, אנחנו נוביל את המהלך. ובאמת, גם אחר כך לא אמרו להם זה, אבל לא משנה, אנחנו נעשה. מי ביקש ממך? זה בדיוק הדבר הזה. יש עניין של השתלשלות. זה גם הייתה טעות של קורח. הקדוש ברוך הוא בחר ממשה רבנו, זהו, מה אתה רוצה? משה רבנו היה מבוטל לגמרי, אבל בו הוא בחר. הוא בחר להוריד את השפע הרוחני דווקא בצורה הזאת. תקבל את זה, תבין את זה. הוא בחר באדם הזה שהוא יהיה אבא שלך. אבל הוא... אז מה? תתבטל. זה הנקודה הזאת של הגאווה, שתתבטל, תתבטל. תאשר לעצמך להיות קטן, אתה תהיה גדול מאוד. תסכים להתבטל, תסכים להיות חלק. זה גם עניין אשר לא צובה. תהיה חלק, תהיה חלק ממה שאתה צריך לעשות בעולם. זה אחד הדברים שתמיד, כאילו תמיד זה מצחיק אותי, שבן אדם בא ואומר לי, מה, ואתם חושבים שאתם העם המיוחד, שאתם העם הסגולה, אתם בתפקיד שלכם, וזה... כן, בדרך כלל היהודים אומרים את זה. זה הבעיה בדרך כלל של יהודים, לא של... כאילו שזה לא קשור אליו, אין, מי שאומר את זה. מה? זאת אומרת, יהודי אומר את זה בדרך כלל. לא, בדרך כלל יהודי בא ואומר לך, מה אתה חושב, מה היהודים חושבים? זה נהיה כזה השמדה עצמית כזה. אז אני אומר לו, תשמע חביבי, מה אתה רוצה ממני? לא, אתה חוזר בתשובה, אתה רוצה... אמרתי לו, תקשיב, אני ישראל. אתה יודע מה זה ישראל? יש כהן, יש לוי, ויש ישראל. אז סתם כדי שתבין, כמו שיש את ישראל ואת העמים, אור לגויים, אז גם הכהן הוא הדרגה הכי גבוהה. אחרי כך יש לוי, ויש ישראל. בתוך ישראל יש תלמידי חכמים, ויש אנשים רגילים. בתוך אנשים רגילים יש כאלה מסכנים כמוני שרק חזרו בתשובה וקושי זה. כן, עם כל העבירות, כל מה שקרה וכל מה שזה, ותיקון בעזרת השם, אני מזכיר את זה. אז אני מודיע לך שאני הכי גרוע בזה, בשושלת המזון, כן? וסבבה, כי זה מה שאני, מה אתה רוצה? אני לא כהן. יש עליות בזה, אתה כהן? לא, לא כהן. בסדר, אז אני לא הראשון בקריאת התורה ולא השני ולא זה. בין המקדש אני אצטרך לבוא עם הזה עד. עד כאן אני יכול להגיע. מכאן, עד כאן הלוויים יכולים להגיע, וכאן זה הכהנים. וזה המהלך, וזה לא מפריע לי. למה זה לא מפריע לי? תאמין לי, אף פעם לא אמרתי לעצמי, בינתיים, כן, בעזרת השם שלו, זה, בוא נע, אם הייתי נולד כהן, הייתי זה... למה? או מה הם חושבים לעצמם, הכהנים האלה, בזה? למה? כי כשהאדם מבין את המקום שלו, את הנקודה שלו, הוא שמח במה שהוא עושה. וזה מה שרבי נחמן מדבר על זה הרבה, על הנקודה שכל אחד צריך להתחבר לנקודה הטובה שלו, כי הנקודה הטובה, כותב רבי נתן, זה נקודה של אלוקות. זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה בעולם שלנו. זה נקודה שאין לאף אחד אחר, שהיא ייחודית לך. נכון. אז זאת אומרת, אתה יכול לשמוח בה. כי עבודת השם, כי עבודת השם היא לא עניין של כמה אצטדיונים אני ממלא. ביצועים. היא לא עניין של ביצועים. יכול להיות מישהי שיש לה כמה ילדים ומטפלת בהם במסירות. ומה שהיא עושה זה דבר עצום ואדיר. יכול להיות מישהו שיש לו מפעלים והוא שולט על מאות אלפי אנשים שעובדים בשבילו והוא כלום. והוא לא עושה כלום טוב בעולם. אז איך אנחנו מודדים? המדד שלנו בדרך כלל חיצוני. וזה הורס אותנו. כי זה גורם לזה שאף אחד לא יכול להקשיב לרחשי ליבו ולראות מה באמת הוא אמור לעשות עכשיו. אז הולכים לכל מיני פסיכולוגים ויועצים וכל מיני יועצים ארגוניים וזה כדי לשאול אותם מה אני צריך לעשות ומה אני צריך לעשות, מבחני התאמות וזה, רגע, רגע, תעצור שנייה. תרפה מכל הזה, תתחיל לראות מה קורה איתך, מה אתה טוב בו, מה אתה אמור לעשות פה. אבל אם אני אהיה זה, אני ארוויח פי אלף. אני אמר שצריך להרוויח פי אלף. פעם הייתי בהודו, והייתי צריך לטוס, ולא זוכר, היה משהו מכסיים. בקיצור, פגשתי איזה מישהו ברחוב, שהוא היה מתופר מכסיים כזה, הם היו נשמעים מאוד עקומות, אבל לא היה נעים להגיד לו. זה היה כזה פחות יותר זה, והוא החליט שהוא התופר הכי טוב בעולם, וזה, סיפר לי.
טוב, אז הוא עושה את זה, ואז שאלתי במה אתה עובד, ואמרתי לו שהוא עובד במחשבים, באינטרנט, מחשבים. אז הוא מאוד מופתע מזה. מה, מה זה? הוא לא יודע מה זה. שאלתי, מה זה את מחשבים? אחרי להסביר לו, עשיתי להסביר לו מה זה מחשבים, הוא לא הצליח להבין מה אני רוצה מהם. אז בסוף שאלה מסוים אמרתי לו, זה עושה מהר דברים. יש לך מחשבים. זה עושה מהר, זה מעביר את המידע מהר מהבנקים, מהזה, זה מהר, זה יותר טוב כי זה מהר. הוא מסתכל כמה, הוא יותר מהר ממני? תראה כמה אני עושה מהר מחסה, אם יותר מהר ממני? הסתכלתי עליו, והוא אומר לי, מה צריך יותר מהר ממני? אמרתי, תרגע, תרגע. אמרתי, וואו, צודק. הוא עשה את המחסה ממש מהר. זה גם היה קום, כן? אבל לא משנה. לא רציתי להיכנס איתו לדקויות. ואמרתי לעצמי, בואו, אני לא יודע, אני צריך יותר... ואז נזכרתי בסיפור הזה עם ההוא שדג דגים, ועם ה... אתם מכירים את המשל ה... אבל מי אמר שזה יותר מהר ממנו? מי אמר שאם עכשיו אני אפתח, מתחרים לליווייס, לא יודע, זה, אני אפתח איזה משהו עם מאות סניפים בעולם, יהיה לי יותר טוב מהתופר מכנסיים הזה. אם הקטע שלי זה מכנסיים בעולם, כן? זה לא הקטע שלי. לתפור מכנסיים, אני מודיע לכם, בינתיים, כמה שאתם יודעים. זה ממש הטעם של רבי נחמן, כאילו... עושה מכנסיים אפילו שמקומים, הוא מבסוט עצמו. נכון, נכון, מה זה מבסוט? הוא אומר לי, אני הכי מהר בעולם המכנסיים, אני תופר הכי יפה, תראה מה אני עושה. ממש ככה, זה. והם היו עקומות, והם כמו הסיפור של הטעם. הבעלים של הזה. כן, צוגר ודבש. זה ממש היה הבחינה כזאת, והערה של חכם וטעם, לא הייתי מחובר לסיפור הזה. אבל... ולא היה בכלל, לא היה בכלל מה לשכנע אותו. תאמינו לי, לא ניסיתי כבר, כאילו כבר הזוודא, זה לא היה על מה לדבר איתו, להסביר לו אותו, זהו, הוא נשאר בעניין שלו עם המכנסיים האלה, שהוא תופע הכי מהר בעולם, ולא יכול להיות ממש יותר מהר ממנו. הוא גם נראה לי שזה כאילו מהר כזה, זה היה לו איזה מכוח חצי חשמלית, זה היה לי משהו כזה עם הרגל, וזהו, כשהוא עושה מהר, הוא נראה לי את זה. זה היה ממש מעמד מרגש כזה, זה היה גם 40 ומשהו מאוד בדלי, זה היה משהו נורא. הייתי חצי בעזיות מהחום, והוא הסביר לי שזה היה זה. כולם שיקרו אותי שם, מסביבי, שלום, עברתי שם. קיצור, והוא עם המכנסיים. אז באמת, מי אמר שאני אמור עכשיו לתפור מיליוני זוגות מכנסיים? אולי זה מה שאני אמור לעשות. אבל הנקודה הזאת היא שלא מספיק לי מה שאני אמור לעשות, שאני כל הזמן מנסה למצוא אותה. וזה בחינה של אש זרה. זה בחינה שאני לא מוכן להסתפק במקום שאני נמצא, ואני תמיד מחפש את... וזה זה, זה חלק באמת מהמחלה הזאת. משה רבנו לא אמר לכם, אז יאללה. הוא אמר לכם הרי מספיק דברים. לא, אבל זה יתחבר יותר. זה מחלה שגם בדור שלנו רואים את זה הרבה פעמים. אתה בא ואתה שואל מישהי, מה את עושה? אני לומדת עכשיו קבלה בזה ומדרשים, וגמרה בעיון. רגע, למה את לומדת גמרה בעיון? ככה, כי אני גם יכולה. גם אם את יכולה. מי אמר שזה מה שאת צריכה? מי אמר שזה התיקון של הנשמה שלך? אני גם יכולה לעשות את זה. בסדר, יופי שאת גם יכולה. אף אחד לא אמר שאת לא יכולה. אבל מי אמר שזה התיקון שלך? גדול לא מצווה מזה שלא מצווה. אולי תראי מה את צריכה לעשות. כן, זה דבר שהוא מאוד כואב להרבה נשים. מי הזה? רגע. מישהו רוצה להרע לך? מישהו רוצה לעשות לך? לא, זה רק עניין של מה הכי... או, אני גם רוצה עכשיו להיות כהן גדול. אתה לא יכול להיות כהן גדול, זה לא קשור אליך. כן, אז באמת בשביל זה, הלל הזקן, זה היה הנקודה מאוד יפה שלו, שבא אליו גוי שאמר שהוא רוצה להיות כהן גדול, הוא בא לשמי ושמי העיף אותו מכל המדרגות, הוא בא להלל והלל אמר לו, טוב, בסדר. אתה רוצה להיות כהן גדול, טוב בו. ואז הוא אמר אותו, מה עושים? אני אשת, זהו, איפה... אתם כהן גדול, יש לו חושן, וזה איפה... איפה החושן? כן, איפה כל העניינים? רומנטי. כן, אני... אז הוא אמר, לא, בוא נהיה, זה הכי אותיות, קצת, בוא נלמד אותיות קצת. כן, כן, אותיות, בסדר, נהיה כהן גדול. לומד אותיות, זה עד שהוא מגיע לפסוקים שמדברים על כהן גדול, שכהן גדול הוא צריך להיות כהן קודם כל. ואז הוא אמר, יו, אני בכלל לא... הוא כבר בינתיים מתגייר וזה... אני לא יכול להיות כהן גדול. אז הלל הזקן אמר, במקום להתחיל להפסיס אותו עכשיו במה שאתה לא יכול להיות, הוא מתחיל לתת לך את הכן. מתוך הכן, אתה בכלל לא תרצה את הדברים האלה. בכלל לא תרצה להתעסק בזה. בכלל תתחיל להבין את המקום שלך, האישי שלך. תתחיל להבין שהמצוות הן לצוות אותך, לחבר אותך, הטוב שלך. ואז, למה לי בכלל להתעסק בדברים שלא קשורים אליי? לימוד גמרא, למשל, בעיון, זה דבר מאוד מייגע.
אבל מה לעשות, לגברים יש בעיות, כל מיני בעיות רוחניות, שלימוד גמרא ביון עוזר להם לפתור אותם, בעזרת השם, במי שזוכה. כל מיני קליפות, הרי זה נסביר, הקליפות, הבעיות שלהם וזה. לנשים אין את הבעיה הזאת. לא, אני אומר לך שגמרא ביון, להראות לך שאני גם יודע. את יודעת, ברוך השם, זה לא קשור. כן, זה סתם, אני אקח דוגמה אחת. סיפרתי פעם את הסיפור על אינדיאנה ג'ונס והבן שלו, אתם מכיר את הסיפור הזה? אני לא אכנס לעומק שלו, תראו את הקלטת משנת זה. אבל אינדיאנה ג'ונס, זה בן אדם אמיתי. כן, סדרת הסרטים וזה, יש בן אדם שזה מבוסס עליו. שהוא גם, אני לא יודע אם הוא בדיוק דומה לו, כנראה שקצת. והוא נוצרי מארצות הברית שחיפש את לוחות הברית, ובעקבות ההתקרבות שלו והחיפושים, הוא נהיה בני נוח, זה נקרא שומרים, שבע מצוות בני נוח. זה לא כך קשה. לא לרצוח ועוד כל מיני דברים כאלה, ולמנות שופטים, ולהאמין בשם יתברך, אבל בלי לעשות לא שבת ולא זה. אסור לעשות שבת. אז והבן שלו, ככה הסיפור לפחות אומר, שמע את הדבר הזה והתגייר. והלך ללמוד איזו ישיבה בירושלים וזה. אז אמרו לו, למה אתה שומר שבע מצוות בני נוח? ולמה הוא התגייר? אז הוא אומר, אני לא רוצה להסתבך עם כל המצוות האלה, כי אני יודע שאם אני אתגייר עכשיו, אז יש מולי, אתה יודע, אני צריך לשמור את כל המצוות. וכך יש לי רק שבע מצוות, זה קל לי לשמור את זה. אני אגיע לשמיים, יהיה בסדר. אני אהיה מסודר. אז הוא טוב, באמת סיפור הגיוני. באמת הגיוני, למה לא התגיירת? עכשיו אתה בן שלך, למה אתה התגיירת? מה שאבא שלך אומר זה הגיוני. אז הוא אומר, כי אני רציתי יותר. אני רציתי באמת לשמוע את כל המצוות לעשות. אז זה מראה שכל אחד מהם באמת בדק את הנקודה שלו, של מה הוא... אבל... אז עכשיו, אם הוא באמת לא התגייר, אז אין לו מה לשמור שבת. כתוב שגוי ששומר שבת, דינו מיתה. למה הורגים אותו? מה העניין? מה רוצים ממנו? כי זה לא קשור, הוא לא אמור לעשות את זה, זה לא קשור אליו. הוא יכול להתגייר, כל בן אדם שרוצה יכול לבוא לבי להתגייר, זה לא חס ושלום מועדון אקסקלוסיבי שאי אפשר... אבל יש חוקים רוחניים מסוימים, ואתה צריך לעשות את הדברים שאתה צריך לעשות. אז אנחנו כל כך רצים, זה דבר שרואים אצל הרבה בעלי תשובה, ואדם אומר, עכשיו אני לא יודע מה, מישהו סיפר לי את זה בראש שנה, שהוא היה בראש שנה באומן, לפני כמה שנים, והוא פגש איזה מישהו שהיה בו, אמר לו, מה, ראש השנה, מדהים, והתבודדויות, והלכתי לגן זופי, הלכתי ככה, וזה, ו... הוא אומר, שמעת תקיעת שופר? הוא אומר, לא הספקתי. אני לא הספקתי, ראש השנה, זה תקיעת שופר, זה היה... תתחיל להבין גם על מה אתה אמור לעשות, כן? זו נקודה מאוד מאוד עמוקה, שהיא ככה, אנחנו עוברים אליה, וטוב, אשר לא צובו. מה העניין פה? העניין פה הוא כמובן... שהעניין הפנימי זה של דבקות, והעניין הפנימי של חיבור, והעניין הפנימי של איך אני עולה לעולמות הרוחניים, זה בוודאי שזה העניין. ואשרי מי שזוכה לדעת את זה. ובדורות שלנו זה מתחיל לצאת יותר, להתפשט בעולם, כי תורת החסידות יוצאת, והקבלה וכדומה. הנקודה הזאת היא של פנימיות, זה מאוד מאוד חשוב, וכל מי שהנפש שעוצמה לפנימיות זה דבר מאוד מבורך ומאוד טוב. רק מה? שכל אור כזה יש לו גם כלי וקיבול. וצריך להתחיל להבין שיש דרך לחבר את האור ואת הכלי. והדרך הזאת עוברת דרך צמצומים ודרך דברים מעשיים שהם נראים מצומצמים. למה אני לא יכול לעשות את זה? כי אתה לא כהן גדול. אבל זה לא העניין שלך. לא, אבל אני רוצה גם להיות שזה המחלה שלנו. למה אני עכשיו לא, לא יודע מה, כותב שירים, כי כך, כי זה לא העניין שלך, אתה לא... נכון שזה פעם יהיה העניין שלך, אני לא יודע, זה גם, יש דברים הפנימיים גם שיכולים להשתנות, אבל יש דברים חיצוניים. שאומרים שאני אף פעם לא יהיה כהן גדול. זה אולי שוק שיחק מכם, אבל אני לא הולך להיות כהן גדול. בגלגול הזה, כן? וזה לא הולך להשתנות. וגם אני יותר לא הולך להיות בן 20. חלק מהעניין. לא הולך לקרות. אז אני צריך לעשות את מה שאני צריך לעשות. כן, אם הייתי עכשיו בן 20, או בן 19, הייתי חוזר בתשובה. אז הייתי הולך ללמוד בישיבה אולי. הייתי לומד שם תורה מבוקר עד ערב, אם הייתי יכול. לא יודע. ולא היה לי אישה וילדים שצריכים... וזה מה שהייתי עושה אז. אולי. אבל אני לא בן 19, ברוך השם, אני נשוי עם ילדים. אז העבודה הרוחנית שלי עכשיו היא שונה ממה שאותו אחד. אז מה זה אומר?
זה אומר שאני צריך לראות מה אני אמור לעשות, מה הנקודה שלי. רבנו אומר שהדרך לתורה למידה, להסיר את החרפות שיושבות על הלב שלנו, זה להתחבר לנקודה שייכת לליבו בעת הזאת, לראות מה אני אמור לעשות. ואם מה שאני אמור לעשות עכשיו זה להחליף חיתולים, אז זה מה שאני אמור לעשות עכשיו. לא לצחוק עליי. אם זה הנקודה שאני אמור לעשות עכשיו, כן? בדיוק אתמול היה לי כזה דבר, זה לא היה חיתולים בדיוק, אבל בדיוק אתמול היה לי איזו התבודדות מדהימה, והיה לי כל מיני הבנות רוחניות בתוכה, והגעתי לבית מדרש, והיה לי איזה חבר שהוא כזה עמוק בתוך הקבלה, וביררתי כל מיני עניינים, והוא אמר, כן, באמת זה ככה, וזה, וואי, איזה יופי. וליוויתי אותו הביתה, והתחלתי ללכת חזרה הביתה, תפילה, וזה, וזה. וכשהתקרבתי הביתה, פתאום אמרתי, וואה, זה השעה עכשיו שהאמבטיות וזה, זה בטח יהיה קשה עכשיו בבית. טוב, תתחיל לצמצם, תתחיל, כמו אתם יודעים, מטוס כזה, תתחיל להוריד את הזה, תתחיל לצמצם את האורות, ופתחתי את הדלת ושמעתי את הבן שלי הקטן צורח למעלה. התקפה קשה. כן, כזה, כולם בזה, הבן שלי הקטן צורח, מסתבר שקרה משהו חמור מאוד, שמו לו, הוא בן שנתיים משהו, שמו לו איזה סדין עם פילים ודברים שהוא לא שלו לדעתו, זה של אחותו, וזה ממש הטריד אותו, והוא התחיל לצרוח על זה, בינתיים אשתי עם הילדים אחרים באמבטיה הזה, ומה שהיה שם זה בלגן. ואמרתי, טוב, ברוך השם, זה מה שאני עכשיו צריך לעשות. זכיתי שזה מה שחשבתי, כי אם הייתי חושב שאני צריך עכשיו להמשיך להתבודד, ולמעשה הייתי צריך לעשות את הדבר הזה עם הילד, מה שעשיתי באותו רגע, אז היה גורם לי לסתירה מאוד גדולה בפנים, והיה גורם לי צער מאוד גדול, אבל זכיתי באותו רגע לפחות, שהבנתי שזה מה שאני צריך לעשות, אז רצתי למעלה, לקחתי אותו, התחלתי להרגיע אותו, שהוא הסביר לי על הדובי, ומה זה, שם פיל, שיש לו פרחים בידיים, וזה, הוא התחיל להתחבב לו, פתאום התחיל לראות לו, הזה יותר מעניין, הסדין נראה לו יותר מתאים אליו פתאום, הוא עדיין הסביר שזה שלו שלו, וזה, ולאט לאט התחיל להירגע שם כל העסק, והרגשתי לי שמחה מאוד גדולה. עכשיו, זה היה עולם מאוד גשמי ומצומצם, יחסית למה שחלתי לפני, אבל זה הייתה הנקודה השייכת לליבי בעת הזו. ואם אני זוכה לקבל את זה, זה דבר מדהים. הפכת את היגון להנחה לשמחה. בדיוק. וזה בדיוק הדבר שעדיו ואביהו לא הסכימו לעשות, וזאת היא העבודה שלנו. זאת היא עבודה קשה. לפעמים נראה שהיא לא מתגמלת. ולפעמים פתאום כן מתגמלת, כי פתאום זה כן הופך לשמחה, אבל הרבה פעמים זה לא הופך לשמחה, וזה נשאר יגון והנחה. כי הוא בעינם יוצא מהשיעור. הוא אומר, טוב, אוקיי, יגון והנחה, שמחה זה. ואז פתאום הוא פוגש איזה ילד עם חיתול, או פתאום איזה ועד בית עם תשלום, לא יודע, פתאום פוגש איזה משהו מסדרת היגון וההנחה. והוא אומר, טוב, אני אעשה משהו שלמדתי בשיעור, אני ארד, להציע שאול, הנקה, אני ארד למטה, אני אלך לשוב, אני זה. ואז הוא יעשה את הדבר הזה, והוא יקשיב לראות אם יש כאילו את המחיאות כפיים, ולא היה מחיאות כפיים. משתבים מסביב, מסתכל, ואף אחד לא יעריך את זה. באמת משהו שאשתי פעם אמרה לי, שבאמת זה אחד הדברים שמאוד קשים בעבודה של אישה בעולם, שהרבה באמת עושה הרבה דברים, ואין אף אחד שמריע שם, לא בקטע של כבוד ואגו, באמת, כאילו, נגיד בן אדם הולך מישהו שמעודד, מאחורה. כן, זה היה גם רמז, זה היה גם רמז שאני יודע אותה יותר, ואני בעזרת השם אתחזק בזה, אבל, אמן, עם הברכות שלכם יחזקו אותי, אבל באמת יש עניין שהרבה העבודות שלנו, העבודות האמיתיות והעמקות, בגלל זה הבחינה שהצדיקים הנסתרים הרבה יותר גבוהים, הצדיקים הגלויים, שיש בן אדם שהוא מסתובב בעולם, ולפעמים חוטף ביזיונות, בדרך כלל, ובעצם יכול להיות שהוא מציל את עם ישראל בינתיים. אנחנו אפילו לא יודעים את זה. תראו את מרדכי, מגילת אסתר. שק ואפר, וכל מה שהמן רצה לעולל לו ולהרוג. והוא בעצם היה הצדיק שהציל את הדור, כן, הוא ואסתר, שאסתר לפחות נהייתה מלכה. זה לפחות איזה משהו שהוא, למרות שהיא סבלה יותר ממנו, אבל... שיש בו גלורי, כן? יש איזשהו, כן, אתה יודע. היא מלכה, זהו, לא יודע, הוא כותב ספרים, וכולם מעריצים אותו, זה, אבל... פה יש איזה מישהו מחליף חיתולים, פה יש איזה מישהו שזה נראה לא טוב. אבל העניין הוא לא מה נראה טוב. כי כשאתה מול השם מתברך, כשאתה מבין שכל העסק שלך זה מול הקדוש ברוך הוא, והעסק שלך זה לחבר את העולמות העליונים והתחתונים, אז פתאום אתה רואה את הדברים אחרים לגמרי. מה זה רואה?
זה רואה את זה נשמע כזה present progressive כזה, זה נשמע כאילו שאתה רואה את זה כל הזמן, לא, אתה רואה את זה לרגע ואז אתה שוכח, אתה נופל למטה ואז אתה עוד פעם מתחזק בדבר הזה ואז אתה עוד פעם רואה את זה. והעבודה שלנו זה לראות את זה עוד ועוד, לראות איך במציאות השוחקת היומיומית הכואבת והשוחקת מלאת היגון והנחה שכל אחד מאיתנו פוגש בדרגה שלו ובעניין שלו, וכל אחד פוגש עם הבלבולים ועם הפדיחות ועם הצער ועם זה שאתה מצליח, אז אנשים עין הטובה שלהם מפתחת עליך ומאחלת לך דברים טובים וזה, וכל אחד והעניינים שלו, וכל אחד יכול לחפש אלף ואחד דברים כאלה ביום ולהתחזק בעצות של הצדיקים ולדעת שאתה לא לבד, ולדעת שכל דבר שאתה רואה או עושה הוא נראה והוא נספר, והקדוש ברוך הוא אכפת לו ממך, והקדוש ברוך הוא רואה אותך, והאמת שלך היא מול הקדוש ברוך הוא ולא מול מה שאנשים אחרים עושים, וזה משנה את כל הפרופורציות שלנו לגמרי לגמרי לגמרי. ויכול להיות שאתה משפיע על בן אדם אחד שקוראים לו הילד שלך ואתה משנה את כל העולם. ואם אתה עכשיו הולך ומשפיע על 100 איש ולא היית נותן תשומת לילד שלך, מי יודע מה יצא שם? אתה אומר, טוב, זה רק הילד שלי. לא, זה הילד שלך. או על עצמך, או על אשתך, או הבעל שלך, לא משנה מה. וזה יכול לראות לנו השפעה קטנה, וזה פשוט משנה את כל העולם. אבל זה משנה את כל העולם, אם אנחנו קודם כל מוכנים להרגיש את זה ולהיות שם, ומבינים שהעבודה שהוא גם לעלות למעלה, זה נכון, וגם לרדת למטה, וגם להבין שבתוך הירידה למטה, כמו שאמרת קודם, העבודה העיקרית היא להעלות את היגון והנחה לבחינת שמחה. איך? כשאני מקבל את הנקודה השייכת לליבי בעת הזאת. שזה העניין שלי. זה הרבה פעמים קל יותר לדבר על זה מאשר לחיות את זה. אבל יש בחינה גם שהאמנתי כי ידבר, שכשאנחנו מדברים על הדברים שהצדיקים מסבירים שהם האמת, זה מכניס לנו כוח בחיים באמת לפעול את זה. אז בעזרת השם, שבזכות הנקודה הזאת שלמדנו מרבי נתן, רבי נחמן, יהיה לנו כוחות בתוך החיים לקבל את המקומות הנמוכים שלנו, ושל אחרים דרך אגב, לא להתאם כשבאדם בא אלינו עם הכאב שלו, ולהבין ששם זה עבודה, או לפחות חלק מהעבודה במקומות הנמוכים, להעלות את היגון והנחה לבחינה של השמחה. שנזכה.